נו, אני חייב להגיד ואתם יודעים שתרבות הרוסי זה מאוד קשור לעולם התחתון. אני מדבר על הזמן הסובייטי, כי 50% מהאוכלוסייה, נגיד, אני מגזים, אבל בערך 50% מהאוכלוסייה היה יושב בכלא, ו-50% פחדים מזה שיבוא בלילה מישהו ויקח אותם לכלא. ואז אלה שישבו כבר בכלא, הם יצרו איזה תרבות, ממש עם שפה משלהם, עם חוקים משלהם, עם שירים, שנסון קרימינליים שלהם. ואני חייב להגיד שהתרבות הזה צמח בעצם בפרובינציה מאודסה. מעיר אודסה זה עיר נמל, שהייתה אז המקום הראשון של המאפיה הכי חזקה ברוסיה, ומאפיה יהודית בעצם. אז באותו זמן, בהתחלת מאה ה-20, בהתחלת מאה ה-20, היו חיים שם באודסה רוסים, יהודים, צוענים, אוקראינים, אפילו יוונים שהגיעו מקפריסין. ובעצם זה אזור שהתחיל שם השנסון הקרימינלי. אני הסתכלתי בוויקיפדיה וכתבתי פשוט ברוסית שנסון קרימינלי, ומה שכתוב שם זה מאוד נכון. שנסון קרימינלי רוסי שאנחנו שומעים גם עכשיו, עד עכשיו, הוא צמח בעצם משתי סגנונות, משנסון רוסי העירוני ובין הקלייזמר. זה כאילו, זה הערבוב בין קלייזמר לשנסון המוכר בכל רוסיה. והוא היה מוכר מקמצ'טקה עד לסנט פטרבורג. והבאתי לכם כמה דוגמאות מהשנסון הזה. שיר הראשון שאני רוצה להופיע לכם, זה שיר נקרא "גופסה סמיקם". "גופסה סמיקם" זה ביטוי. זה גם יכול להיות שזה שם, אבל זה ביטוי לשוד מהיר. בעצם השיר הזה בשנת 20-30 זה היה מאוד ידוע, כי המוזיקה הזאת זה לא רק מכוונת לאלה שלעולם הפשע, העם הפשוט מאוד אהב את המוזיקה הזאת, וזה היה מאוד מוכר. אז על מה כתוב פה? אני תרגמתי לעצמי. "גופסה סמיקם" זה יהיה אני, כן אני. אתם חברים תקשיבו לי. מלאכה שלי ברחתי גניבה, וכמעט אני לא יוצא מבית הסוהר, וחבריי מתגעגעים בלעדיי. אוי ויי אם מצווה שלי לא תיגמר בטוב, ואז יהרגו אותי אולי. כל הגנבים הולכים לגן עדן, וזה ידוע לכולם. מכניסים אותנו דרך מעבר החירום לשם. בגן עדן אני אלך לעבוד מיד. אני אקח איתי פומקה, שפייר, וידרה, זה כלים כנראה לכספת, בשביל לפתוח כספת. אני זקוק מאוד לכסף, ואני אכנס לגרדירוב של אלוהים, ואני אעליב אותו לא לסכום גדול. שאלוהים לא אחסוך שם בכיסים שלו. מה שיקח, שלא תצטער אלוהים. מטילים של זהב, קראטים, חלוקים שתלויים על הקירות, תנו לנו אלוהים לקחת מה שהיה שייך לך. ויהודה מאיש קריות, זה כנראה מברית החדשה, גם הוא שמה. בין הקדושים הוא נחשב לקמצן גדול, שאני אהיה ממזר אם אני לא אגרום לו לנזק פיזי. אני יודע איפה הוא מסתיר מטביעות הזהב. זה בעצם משהו. אני חייב להגיד שהשירים האלה של אודסה, זה היה מאוד פופולרי בכל רחבי הסובייט יוניון. ובעצם זה יכול להיות שזה, הם כתבו על הגיבורים שלהם שהיו קיימים. או, אני קראתי שגופסה סמיקם זה היה שם של איזה שודד אחד שהוא היה כנר. והוא היה נכנס לכל כל מיני אירועים של בורגנים, חתונות וכנר.
קורפורטיבים, בר מצוות וזה, וכשכולם היו כבר שיכורים, הוא היה מוציא מהאקדח והיה צועק, זה השוד. וזה כאילו, השם שלו היה גובס הסמיקם. זה יכול להיות זה ביטוי, יכול להיות זה באמת קרה, יכול להיות זה אגדה, יכול להיות זה באמת קרה. גוב סמיקם זה אני, סליחה, אני צריך ברוסית. גוב סמיקם это буду я, такова профессия моя. Ремеслом я выбрал кражу, из тюрьмы я не вылажу. Гоб сосмыком это буду я. Ремеслом своим я выбрал кражу, из тюрьмы я не вылажу. Это профессия моя. Ой, вы им сделали очень скверно, и меня тогда убьют, наверное. В рай все воры попадаюсь, пусть люди это знают. Нас там через черных вот пускают. В рай все люди попадают, это через черных вот пускают. А здесь сонятая тая. В раю я на работу тут же выйду. Возьму с собою Фомку, шпайер, выдру. Деньги нужны до зарезу, к Богу в гардероб залезу. Я его намного не обижу. Деньги нужны до зарезу, в гардероб к Богу залезу. Я его намного не обижу. Бог, пускай карманы там не греет. Что возьму, пускай не сожалеет. Слитки золота, алмазы, на стенах висят хазы, ведь она тайных имеет. Слитки золота, караты, на стенах висят халаты, дай нам Бог иметь, что Бог имеет. Иуда Скариотский там живет, с крягой меж святыми он слывет. Ой, подлец, тогда я буду, покалечу я Иуду, знаю, где червонцы он кладет. Ой, подлец, тогда я буду, покалечу я Иуду, знаю, где червонцы он кладет. Забыться, אני חייב להגיד שבאודסה באמת יצרו שפה של אנשי פשע, שפה מיוחדת שבשביל שהאחרים, חוץ ממעגל הקרימינלי, שלא יבינו, שהשוטרים לא יבינו על מה מדובר. והשפה הזאת נקראת פניה בעצם, פניה מדוברת. וזה היה ערבוב בין רוסית ליידיש. והמילים שאנחנו משתמשים עד עכשיו, גם יש כאלה מילים בעברית, זה הגיע עד לפה. זה בעצם מהשפה הזאת, נגיד פרייר, מילה פרייר. זה מיידיש, זה מילה פריי. פריי זה בן אדם חופשי. זה בן אדם, זה בעצם, אנחנו התבלבלנו פה עם העברית. זה בן אדם מהחופשי, מהחוקים של כלא. זה בן אדם שאף פעם לא ישב בכלא, אבל הוא מנסה לראות כמו אחד מהעבריינים שכבר עברו את הכל המעגל הזה. ובסוף אני רוצה להשאיר לכם איזה שיר שכתב לו בן, ילד בן 17, שהוא היה יושב מגיל 17, מגיל 14 הוא היה יושב בכלא, בתי סוהר, ויצא רק ב-25. והשיר הכי ידוע של האסירים, נראה לכל רוסי מכיר את זה. קצת תרגום לפני, כן? רכבת חכי, גלגלים, אל תרישו, קונדוקטור תלחץ על הבלעים. עם דש אחרון לאימא מזדקנת, חוזר, אני חוזר ממרחקים. לילד הטוב, אימא אל תחכינה, כי בנך משתנה מיום ליום. משחק מסוכן תפס אותי, קונדוקטור תלחץ על הבלמים.
ואם אני אקבל מיטה בבית הסוהר, אני אסבול ואני אתבל. ואת לא תבואי לנשק אותי ולחבק אותי, אמא יקרה. רכבת חכי, גלגלים אל תרישו. קונדוקטור תלחץ על הבלמים. אולי עוד לא מאוחר לעשות עצירה. קונדוקטור תלחץ על הבלמים. זה בעצם כתב ילד שישב בכלא. Постой, паровоз, не стучите колеса. Кондуктор, нажми на тормоза. Да маменьки родной с последним приветом спешу показаться на глаза. Не жди меня, баба, хорошего сына. Твой сын не такой, как был вчера. Меня засосала опасная трясина, и жизнь моя вечная игра. Меня засосала опасная трясина, и жизнь моя вечная игра. А если я сяду на тюремную кроватку, я буду страдать и горевать. И ты не придешь ко мне, мама дорогая, меня обласкать, поцеловать. И ты не придешь ко мне, мама дорогая, меня обласкать, поцеловать. Постой, паровоз, не стучите колеса, кондуктор, затрясти на гальмак. Пока еще не поздно нам сделать остановку. Кондуктор, нажми на тормоза. Пока еще не поздно нам сделать остановку. Кондуктор, нажми на тормоза. Туда. אז אני אשיר גם שיר מהשנסון הקרימינלי של אודסה, שזה בעצם מדובר בו על שבחור עבריין, כאילו הוא מנסה להכיר את בחורה, מנסה שהיא תבוא אליו, ואז הוא פשוט הולך אליה, הוא לוקח אותה לאיזה מקום טרקטיר, איפה ששותים ואוכלים וזה, לבר. ואז הוא מתחיל את אבל מתחיל את בגסות קצת, כאילו זה סיפור מאוד מצחיק, כאילו. ובסוף היא אומרת לו, לא. כאילו, הוא שואל אותה, מה את רוצה לשתות? היא אומרת, כואב לי ראש. אז הוא עונה לה, אני לא שואל אותך אם כואב לך ראש, אני שואל אותך אם, כאילו, מה את רוצה לשתות, וכולי וכולי. Как-то по проспекту я с Манею гулял, фонарик на полсвечки дорогу освещал, и чтоб было весело нам с Манею идти, в кабачок Бендерского решили мы зайти. Захожу в пивную, сажусь я за стол, а свои ботиночки доставлю я под стол. Спрашиваю Маню, что ж ты будешь пить? А она мне говорит, что голова болит. Я ж тебя не спрашиваю, про голова болит. А я тебе спрашиваю, что ж ты будешь пить? Пензенское пиво, самогон вино, душистую фиалку, али ничего. И когда мне пензель мозги совсем забил, я про нежные чувства с ней заговорил. Али я не умный, али некрасив, аль тебе не нравится мой аккредитив. Ты прошмандовка, пеняй ты на себя,
Это коротко, люби сама себя. И на дерево соскай другую я найду. Ну, себя заразу в воротках нанду. Как-то по проспекту я с Марией гулял, фонарик на полсвечки дорогу освещал. И чтоб было весело нам с Марией уйти, в кабачок Бендерского решили мы зайти. Куда?